חולון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לשיעור הזה, בכל הברכות שבתורה, בכל מילי דמיטב, אמן ואמן. שבעזרת השם כל דברי התורה והחיזוקים, שבעזרת השם אנחנו נתחזק מהם, אני הראשון, שבעזרת השם כל השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת. לאה פוליטי, בת ויקטוריה. רוח השם תניחנה בגן עדן. היא וכל מלוא ישראל שבועות עם מים, כל החיים וסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. קהל קדוש, אנחנו ימים ספורים לפני יום הדין הגדול. למה אני אומר שזה דווקא הימים? כי יש לנו את יום הדין הראשון, שזה היום הראשון של ראש השנה, ואחריו יש עוד יום דין אחד. אומר הארי הקדוש בדרושים שלו לראש השנה, הוא כותב שיש יום ראשון דין הקשיא, דין שהוא קשה מאוד. ויש יום שני של ראש השנה, זה נקרא דין הרפיה, דין שהוא קל קצת פחות מהדין הראשון. תרף אני אסביר לכם למה חילקו את הראש השנה האלה לשני ימים, ולמה דווקא בפרשה של השבוע שלפני ראש השנה מופיע פרשת ניצבים, אתם ניצבים היום כולכם, ראשיכם וכולי, על מה שהתורה שלנו בישרה אותנו שהולך לבוא ממש עוד 24 שעות וקצת יותר. ובשיעור הזה אנחנו, הכנתי שיעור שאני חושב שידבר להרבה אנשים. זה שיעור שדרשתי בנושא שלו אולי קצת פחות, אולי קצת יותר. זה שיעור שמי שיקח אותו יבין למה הקדוש ברוך הוא הגדיר את זה כאחת המעלות הכי גדולות שבתורה, ולמה קוראים את זה בשם שלו מעלה לפני הדבר שצריך באמת לבוא ולעשות אותו. לעניות דעתי ש הקדוש ברוך הוא מזמן לאדם דבר כזה של לבוא ולהתחזק בזה. אני נותן לכם את הרמזים האלה כדי שתבינו על מה אני הולך לדבר השיעור הזה. ואחרי ראש השנה בעזרת השם שיבוא אלינו לטובה, יש גם את יום הכיפורים שמגיע. שיום הכיפורים זה יום של מחילת עוונות, זה יום שהשם יתברך, ככה אומרת הגמרא, שזה יום שהוא שמח ביום הכיפורים. וראש השנה זה יום שלא מזכירים בו חטאים. שימו לב שכל החודש הזה אנחנו אומרים סליחות ווידועים וסליחות ווידועים. מגיע ראש השנה, לא מדברים בכלל על חטאים, לא מדברים בכלל על דינים, לא מדברים על שום דבר. למה? כי זה יום שבו הקדוש ברוך הוא שופט את האדם. זה יום שיש הרבה אנשים לצערי הרב שחשבו שזה יום של דבש ותפוחים ותמרים ורימונים. זה רק סימנים לראש השנה. זה רק הקדוש ברוך הוא מסמן לנו שנברך שהחיינו, שהנה הגיע השנה החדשה, וכל אחד יגיד את היהי רצון שלו, אבל זה וראש השנה עצמו, זה שני דברים שונים לגמרי. זה שני מעלות אחרות לגמרי. יש אנשים שכנראה התבלבלו קצת ועיברו איתי במשך השבועות האחרונים. הרב, האם זה יהיה ראש של דג, האם זה יהיה בשר ראש? מה הרב אומר? נקנה תלית חדשה, מה הרב אומר, מה אני אעשה, אני אעשה ככה, במה הכי כדאי להתחזק? צריך גם לטבול גם את הלחם שעושים המוצי, גם בדבש, גם בסוכר, גם במלח, מה עושים קודם? הרבה אנשים התבלבלו, כי ראש השנה זה ראש לכל החיים של האדם. אומרים שבעשרת ימי תשובה בן אדם יכול להגיע ולחפר על כל העוונות שלו, מהיום הראשון של עשרת ימי תשובה שזה ראש השנה, יש עוד יום אחד, ויום הכיפור, עד יום הכיפורים זה 10 ימים, שבו בן אדם יכול לחפר. עכשיו, איפה היה הבלבול? שאנשים לא מבינים שראש השנה זה ימים שצריך לשפר את המעשים, מלשון שופר. שופר, כותב הרמב״ם, שפרו מעשיכם. שמי שומע כל שופר וכל תרועה חזק, ישר כל הגוף שלו מצטמרר, כל הגוף שלו מתחיל להצטמק. למה? קדוש ברוך הוא רומז לנו ביום הזה, ביום של אילו של יצחק, ששומעים כל שופר, צריך מה לעשות? להשתפר. לשפר את המעשים שלנו. ואומרת הגמרא במסכת יומא, שהקדוש ברוך הוא, בעבירות שבן אדם למקום, חילל שבת בן אדם, עשה דברים אסורים, אכל, עשה דברים לא טובים, בינינו לבין המקום, קדוש ברוך הוא מיד מחפר. אבל בעבירות שבן אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא לא מחפר יום הכיפורים. למה? הוא רוצה שנלך ונבקש מהחבר שלנו סליחה ומחילה. הוא רוצה שנעשה שלום בינינו קודם כל. זה המעלה, סליחה? אם החבר עושה... עדיין. הוא מבקש מהם סליחה.
עדיין, עדיין, תכף גם על זה נדבר, גם עם החבר השם, וגם אם הדבר הזה הוא קשה לנו במיוחד, הקדוש ברוך הוא מצפה מכל יהודי, וזה השיעור שלנו, עכשיו אתה נגעת בו, אתה רצית ללכת, אל תלך, זה השיעור שלו בשבילך. אתה רצית ללכת, וכבר אמרת לה, מתי שתרצי אני הולך, אני שומע הכל. אז השתבח שם הולד, שתישאר, תאמין לי, שאתה תבין מהשיעור הזה מה הקדוש ברוך הוא, לפי התורה, לא לפי דעתי, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו באמת. אומרת התורה, אומר הרבי מקומרנה בספר שלו, נתיב מצוותיך. המעלה הכי גדולה ביהדות שאומרת הגמרא בחולין, איזו היא אומנות הכי גדולה שיש בעולם, אחרי אומנות הפיסול ואחרי אומנות הדיבור, אומרת הגמרא, איזו היא מעלה הכי גדולה בעולם, מהי האומנות הכי גדולה של האדם? יעשה אדם עצמו כאילם. מה זה כאילם? כאילם ממש. מה הכי קשה לאדם בעולם? לשתוק. מה האמנות הכי גדולה בעולם אומרת הגמרא? יעשה אדם עצמו כאילם. ואומר הרבי מקומרנה, שהדבר שמקרב את הגאולה, מה זה? שבן אדם בולם את הפה שלו. והוא גם, וגם הוא ועוד הרבה אחרים, מביאים ראיה. שהראיה הזאת זה ראיה ניצחת לגמרי. תקשיבו טוב. היה אחד בתורה שקראו לו לוט. לוט זה היה אחיין של אברהם אבינו, כולם מכירים אותו. לוט, ככה אומר הבראשית רבה, היה לו תאוות בצע, בצע של ממון. הוא ידע, לאברהם אבינו אין יורשים. מי היורש שלו? אני. אין לו ילדים. מי יורש אותו? אני. ואברהם אבינו כתוב עליו כבד במקנה ובכסף. מגיע הסיטואציה, לא פשוטה, שבה אברהם אבינו יכול לאבד את חייו. איפה זה היה עם אבימלך ועם שרה? שאמר לה, אמרינה, אחותי את. אל תגידי שאת אשתי, אם תגידי שאת אשתי, המצרים האלה שטופי זימה. ישר הם יבואו, יחתכו אותי, יהרגו אותי ויקחו אותך. תגידי שמה את אחותי? עומד אבימלך, עומד אברהם אבינו, עומד את שרה, עומד לוט. מה קורה? תגידי שאת אחותי, אם לא הם יהרגו אותי מיד. ואז מתחיל להיות סיטואציה, אבימלך לוקח את שרה, אברהם הולך הצידה, אומרים המפרשים, לוט, תגיד, עכשיו זה הזמן, איך אתה יכול להניח? עכשיו זה הזמן, אם אתה אומר שאברהם אבינו זה הבעל של שרה, אז הורגים אותו ואתה, מה קורה? אתה יורש אותו מיד, לוקח לו את כל הכסף, כל הגמלים, כל החמורים, הכל אתה לוקח לו, מיד. מה הוא עושה? מתגבר על מה? על התאווה. ומה הוא עושה? שותק. מי יוצא ממנו? בדרך לא דרך, בדרך לא יפה אומרת הגמרא. בדרך לא דרך. לוט הולך עם הבנות שלו, השם ירחם. לוט עשה את המעשה עם הבנות שלו. מי יוצא ראשון? מואב. מי יוצא שני? עמון. למה? מאבי. זאת אומרת, היא גם קרא לבן שלה בשם של חוצפה. כאילו היא קרא לו מואבי, זה מאבי. זה מאבא שלי הילד הזה. כאילו איזה מחשבה זאת? זה מואבי, זה מאבי. מי יוצא מהמואב הזה? מי? רות המואביה. רות המואביה מביאה את דוד המלך. דוד המלך מי זה? מלך המשיח. זאת אומרת שלוט זכה מזה שיצאו ממנו הילדים. ומה, למה הוא זכה? שמי יוצא ממנו? המשיח, מקרב את הגאולה. השתיקה של האדם במצבים שהוא הכי צריך לשתוק, מקרב את הגאולה. ככה אומר הרבי הקדוש מקומרנה. תדעו לכם רבותיי, השיעור הזה שהכנתי אותו, זה שיעור שקודם כל מי שיקח אותו יבין שזה כפרת עוונות גדולה. שבן אדם שומר על הפה שלו, ובמצבים, לפני איזה כמה זמן, לא על אף אחד מעם ישראל, הייתי באיזה סיטואציה קשה מאוד. הייתי באיזה פגישה שהתכנסו אליה כמה אנשים, והייתה שם מישהי שלא הסכימה עם אחת הבנות שם. לא הסכימה איתה. טוב, יש להסכים ויש לא להסכים. מה קרה מיד? התחילה לבזות אותה ולהשפיל אותה. ואיזה מילים. ועד שהיא לא בכתה והורידה דמעות, היא לא הפסיקה. אני השתבח שמו לעד שכל אדם צריך להיות כזה, כל יהודי. צריך להבין שאם הקדוש ברוך הוא מראה לך משהו, זה לא סתם. למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כוח ההתבוננות, בינה ודעת?
בינה זה כוח ההתבוננות. למה הקדוש ברוך הוא הראה לי את זה? מה עשיתי? לא כי אני איזה מישהו או משהו. לקחתי את האישה הזאת לצד, אמרתי לה, תקשיבי. אמרתי לה, את בגיל של אמא שלי, אני מחבב אותך כמו אמא שלי. לכי תתנסלי בפניה, תכף יום הדין, תכף זה. תראי, עוד כל האנשים פה. כתוב, המלבין פני חברו ברבים יורד לגיהנום ולא עולה. מה שכתוב על הרבה שכן עולים, אבל מי שהרג בן אדם בחיים שלו, רצח אותו עם הפה שלו, אומרת הגמרא, יורד לגיהנום, לא עולה אף פעם. למה? הלבנת את פניו ברבים. לכי תבקשי מן המחילה. מה היא אומרת לי? לא. אני גאפתנית. יש לי מידת הגאווה. אמרתי לה, בדיוק זה מה שהקדוש ברוך הוא שונא, צדיקה שלי. את מאמינה בהשם? ברור. היית רוצה שיעשו את זה לבת שלך? ממש לא. אז לכי תתנצלי. אתם חושבים שהיא התנצלה? היא לא התנצלה. כי מי שיש לה פה גדול, מי שיש לו פה גדול, יש לו גם מידת הגאווה מאוד גדולה. אני פה. אני פה, רבותיי, תסתכלו. אני כאן. מי שיש לו פה גדול, והוא דעתן או דעתנית, וכל דבר מביע את עצמו, וכל דבר אומר, וכל דבר עושה, וכל דבר, וכל דבר, וכל דבר, וכל דבר. תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא לא הכי מבסוט מהאדם הזה. לא הכי, לא... כן, כן, אני יודע שהשיעור הזה הוא קצת לא נוח. קצת לא... קצת לא נוח. אני רואה שעפים פה כל מיני דברים. מה זה היה? מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? למה להסתכל בבקשה על הרב ולא לכיוון שלנו? לא, לא, אני חללתי שמשהו אף פתאום. הבנתי מה קרה. איי, איי. תקשיבו, אני בדרך כלל לא אומר את זה, אבל אני אגיד את זה. קודם כל, השיעורים שלי, אני לא בא לפגוע באף אחד. אני בא להגיד מה שהתורה אומרת. אתם רוצים, תיקחו את זה. אתם לא רוצים, אל תיקחו את זה. למה אני אומר את זה? כי התורה היא לא מקובלת על הרבה אנשים. למה? כי התורה מצווה לאדם, אל תהיה בהמה. תהיה בן אדם. התורה הצווה לאדם, מתי שצריך לשתוק, תשתוק. מתי שצריך לדבר, תדבר. מתי שצריך להגיד, תגיד. מתי שלא צריך, אל תגיד. כמו שיש מצווה, אומרת הגמרא, להגיד דבר הנשמע, יש מצווה להגיד. עכשיו, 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 אתה רוצה להגיד איזה משהו למישהו. אתה חושב שהוא ישמע לך? מצווה להגיד. אבל כמו שיש מצווה להגיד דבר הנשמע, כך יש מצווה לא להגיד דבר שלא נשמע. אם אתה חושב שאתה תגיד לו את זה והוא לא ישמע לך, אומרת התורה, זה מצווה, אל תגיד לו. זה מצווה, אל תגיד לו. למה? אתה יודע שעכשיו אתה תגיד לו את זה, יהיה לשון הרע, יהיה בלגן, יהיה יריות, יהיה חיתוכים. כתוב עכשיו, עכשיו, כתוב עכשיו, בפרשה של השבוע האחרון. אתם ניצבים היום כולכם, ראשיכם, תפך, כולם, כולם ניצבים. פתאום בסוף של הפסוק מופיע איזה משהו לא קשור. מי חוטב עצים? מה את שואב ממך? מה הקשר? מים לעצים? ומה קורה פה? אני אמרתי, לעניות דעתי, יש שני סוגים של אנשים. יש אנשים שחותכים, חוטבי עצים, כל היום חותכים. רבנו, אני אומר את האמת, אבל האמת שלך הורגת, צדיק שלי. אני זה אני. מי זה אני? אני זה גאווה. חותך. אני רוצה להגיד את האמת שלי. אבל האמת שלך הורגת, צדיק שלי. נכון. זה חוטב עצים. מי הבן אדם הכי גדול שיש בזה שחוטב את העצים? את שואב מים. מה זה שואב מים? עוזר לאנשים. מים זה חסד. נותן להם, משקה אותם, אף פעם לא רע איתם. יש שני ימים של ראש השנה. למה? יום דין קשה, דין הקשיה, דין הרפיה. דין קל. בשביל שני סוגי האנשים האלה. מי הם שני הסוגי האנשים האלה? דין קשה? מי שהיה דין קשה עם אנשים. מי שאף פעם לא שפד לקו זכות. אתה יודע? אתה יודע למה היא כזאת? היא אומרת לבעלה, אתה יודע למה היא כזאת? איכסה כזאת? אתה יודע למה היא כזאת? כי ככה וככה וככה וככה. עכשיו את מי דנו? עכשיו מי כזאת? את מי דנים אותה? דנים אותה ביום הראשון. למה? דין הקשיה. דין קשה. אבל מי שאמרה מסכנה, בטח עברה חיים לא פשוטים, בטח על החיים לא קלים, בטח אמא שלה עשתה לה גם ככה, בטח האחיות שלה מענות אותה, בטח נותנים לה ככה. מתי ידונו אותה? באיזה יום? ביום השני. למה? דין קל. כי את מי ידנה? אנשים בדין קל. ידנה אותם בקל. אז ידינו אותה גם בדין קל. שכל מי שדן את חברו לכף זכות, אומרת הגמרא מסכת שבת, דנים אותו מן השמיים לכף זכות.
אני אגיד לכם איזה משהו אולי שלא קשור קצת לשיעור הזה, אבל רבי נחמן מברסלב כותב בליקוטי מוהר"ן, קוף י' ג', הוא כותב שמה, שקיבלתי ממורי הבעל שם טוב, ככה הוא כותב. כשלפעמים מזמנים לאדם דין בעולם, מזמנים לו דין, ובאים אליו ושואלים אותו שאלה. אומרת המשנה במסכת אבות, רבי עקיבא אומר, ואז הוא אומר, ודנים את האדם מדעתו ושלא מדעתו. מה זאת אומרת? עכשיו שבן אדם נכנס לבית משפט, עליון, בגץ, הוא יודע שדנים אותו, נכון? זה מדעתו. אבל דנים אותו גם שלא מדעתו. מה זאת אומרת? בא עכשיו אלייך איזה חברה. בונה, את שומעת מה קרה? מה קרה? מירי, מתגרשת מבעלה. מה קרה עם מירי? וואלה, תפס אותה. מה את אומרת? מגיע לה. שמירחל. מגיע לה! עכשיו, היא גם עושה כל מיני שטויות. את מי דנה? את עצמה. כי שלחו את מירי, אומר רבי נחמן, את מי שלחו? את מירי, כדי שתשאל על מירי. שלחו את חברה שלה עכשיו שתשאל על מירי. תגידי, מה את אומרת על מירי? אבל את מי שאלו? על מי שאלו? עליה. וזה שדנים את האדם מדעתו ושלא מדעתו. כמה צריך לשמור על הפה הזה? כמה צריך אדם לדעת? מה שאני מוציא מהפה הזה זה לא סתם. זה לא סתם, רבותיי. המעלה הזאת של השמירה של הפה, רבי מאיר אומר, כל ימי גודלתי בין החכמים. גדלתי, ישבתי בין החכמים, בין האנשים הכי חכמים. ולא מצאתי לגוף טוב, אלא השתיקה. מה מצאתי הכי טוב? לימדו אותי, גמרה, זוהר, קבלה, למדתי. אבל מה למדתי שהכי טוב? לשתוק. למה? כי הפה הזה יכול לבנות, הפה הזה יכול להרוס. ממי הכי הרבה נפגעים, אתם יודעים? ממי הכי הרבה נפגעים? מהאנשים הכי קרובים אליך. משפחה, אחים, חברים טובים, הכי נפגעים שיש. תדעו לכם, שכותב רבי נחמן מברסלב באוצר העירה, שהתיקון של העולם הזה, זה תיקון אחווה, שלום ורעות בין האחים. למה? כי כל העולם הזה התחיל ברצח של שני אחים. ועד שלא יגיע התיקון של העולם הזה למקומו ולקודקודו, שמה זה הדבר הזה שנקרא אחוות אחים? שזה הדבר שהקדוש ברוך הוא הכי הכי הרבה אוהב בעולם. איך אני יודע את זה? כי זה גם העונש הכי גדול בעולם. אז אם בן אדם שומר על זה, יש לו את הזכויות הכי גדולות שיש. איפה ראיתי את זה? כתוב בנביא עמוס, על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. מה זה לא אשיבנו? כותב, רש"י למטה כותב, אין מחילה. על מה זה? על מוכרם בכסף צדיק, באביון ועבור נעליים. שהאחים מכרו את יוסף, רבותיי! שהאחים מכרו את יוסף וקנו בזה נעליים, הקדוש ברוך הוא אומר, לא אשיבנו. עד היום, הבכי של יוסף מהבור שמכרו אותו, עד היום זה מנגן לקדוש ברוך הוא באוזניים. עד היום. על מה? על האחים האלה שמכרו את אח שלהם. על האחים האלה שלא נהגו כבוד אחד בשני. תדעו לכם, הנה האבא הגדול, הסבא הגדול יושב פה. תשאלו אותו מה הדבר שהוא הכי אוהב בעולם. הכי אוהב אי פעם כל החיים שלו. זה מהתורה, שכל הבנים שלו יהיו סביבו. שאמרו לו יעקב אבינו, אבא אנחנו פה, אמר לו לא, יוסף לא פה, אם יוסף לא פה אני מת. אבל זה רק אחד, אבא אנחנו כולם פה, אם לא כולם סביב השולחן שלי איתי ביחד, שום דבר לא שווה לי. שום כלום, שום דבר לא שווה לי. שזה הדבר הכי גדול בשבילי. שאף פעם בחיים לא יהיה ריבים בין אחים, בין משפחה, בטח שלא על כסף. ובטח שלא על אדמות, ועוד יותר על ירושות. אוי להם לאחים האלה שלוקחים את אח שלהם להשם ירחם, לבית משפט. אוי להם לאחים האלה שרבים ביניהם, שעושים ביניהם מריבות וכללות, והשם ירחם, אוי להם לאותם אחים האלה. אבל מאיפה, איפה הכל מתחיל? איך זה מתחיל תמיד? זריקה של מילה.
איפה זה מתחיל, איפה מתחיל האש? סביב השולחן שישי. איפה מתחיל הבלגן? שיושבים כולם ביחד. לא, הוא זרק מילה, את ראית את גיסתי, מה היא עשתה לי, איזה מילה היא זרקה לי? ראית את זה? מה היא זרקה לה? מילה. ראית מה היא אמרה לי? מה היא אמרה? סכין. ראית מה היא עשתה? מה היה? לשון חדה. אבל אי אפשר גם כל הזמן לשתוך. סליחה? סליחה? אי אפשר כל הזמן לשתוך. למה? מה זאת אומרת? לא לדבר. לא. לא, לא שתיקה של אילמים, זה לא מה שהתורה דיברה. התורה דיברה שמתי שאדם צריך לפתוח את הפה שלו, תראה איפה זה כתוב. איפה זה כתוב? פיה פתחה בחוכמה, ותורת חסד על... למה דווקא יחסו את זה לאישה? אישה זה הדבר הכי גדול ביהדות, בואו נתחיל מזה. אישה זה במעלה הכי גדולה שיש. אישה, שנייה, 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 שנייה. בדיוק. אני אחזור על זה שוב בשבילך. איך קוראים לך צדיקה? יפית. תקשיבי צדיקה. אישה זה הדבר הכי גדול ביהדות, הנה נגיד את זה עוד פעם. אישה זה במעלה הכי גדולה של היהדות. אבל תדעו לכם שעם כוח גדול, גם באה אחריות גדולה. מי שיש לו כוח גדול, גם באה אחריות גדולה. לא שרים איזה איש חיילו, שרים אשת חיל, וכל האשת חיל, סליחה שאני אומר את זה, כל האשת חיל זה ספר הוראות איך לאישה להתנהג, לא איך לגבר להתנהג. פיה פתחה בחוכמה, כי שאישה פותחת הפה שלה לא בחוכמה, היא הורסת. כי אומר שלמה המלך, חוכמת נשים בנתה ביתה, ובאיוולת בידיה תהרסנה. מי שחושבת, צריך לכבד, האישה זה הדבר הכי גדול, זה הרבה דרשנים ורבנים אומרים את זה, שכבוד האישה וכבוד האישה. תדעו לכם, האישה לא מחפשת כבוד, מכילה. אישה מחפשת פרגונים, אהדה, תמיכה. מי מחפש כבוד? הבעל. ראיתם פעם אישה אשת קרטל? ראיתם פעם אישה שהיא ראש ארגון פשע? אין דבר כזה. למה? כי ראש ארגון פשע זה כבוד. כי ראש ארגון פשע זה גאווה. למה אין את זה אצל האישה? כי אישה לא מחפשת את זה. אישה מחפשת פרגונים. אבל. וזה אבל הכי גדול שיש. ואני בדרך כלל לא מרבה, כי יש לי שיעור אחר שאני מכין על זה, אבל אתן לכם איזה טעימה ממנו. שרוצים לתת דוגמה לאישה בתורה טובה, נותנים דוגמה מאוד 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 יפה. קראו לה דבורה נביאה. אשת לפידות. היא הייתה אחת הגדולות שיש. אבל איך קראו לה? דבורה, אשת, לפידות. איך קוראים לו? לא קוראים לו לפידות, זה יש לו שם אחר. למה התורה ככה קרה לו? כי זה מה שהוא ידע לעשות. במרכאות כפולות ומכופלות, חוץ מכבודו, למלם כזה. יודע להדליק רק את הלפידים. אפילו את השם שלו לא אמרו. מרוב שהוא היה רק מדליק נרות, לא היה מדליק שום דבר. ומה היא הייתה? אשת קריירה גדולה. רום המעלה. שופטת בישראל, תחת הדקל, יושבת לו, זה אישה הכי חכמה, נביאה, מדברת עם השם. ותקשיבו טוב, שאתה נכנסת הביתה. מה, כל טוב איתך? ככה, זה בלשון שלנו. איך אתה זה, איך היה היום? הדלקת את ה... אמרו, בטח, הדלקתי הכל. ידע לך, אתה תהיה גדול הדור אתה. מה, אני? דבורה, בואי, אנחנו בתוך עמי אנוכי יושבת. אני לא יודע לקרוא, אני לא יודע לכתוב, אני לא יודע כלום. אתה תהיה גדול הדור. לא יעזור לך. מלכי הדבורה, אני לא יודע כלום. לא הבנת אותי. אני אומרת לך, אתה תהיה גדול הדור. אין עליך בעולם, אתה הכי גדול שיש. זה הדבר הכי ענקי. אין עליך, אין בעולם, אין. מה הוא נהיה בסוף? גדול הדור. מי זה? ברק בן אבינועם. זה הבעל... של דבורה הנביאה. אבל איך הוא נהיה כזה? מי עשתה אותו כזה? למה? דחפה אותו. הרימה אותו. המליכה אותו. היא אשת קריירה גדולה. היא מביאה הרבה כסף הביתה. בלשון של העם היום. היא בלבוסטית. היא דבורה הנביאה. היא שופטת בישראל. אבל היא לא שכחה את מי צריך תמיד לכבד. את מי? את הבעל שלה. מאידך, יש אישה אחרת. גם בעלה הוא גדול. גם בעלה הוא ענק, בדיוק הפוך. בעלה הוא גדול הדור, היה צריך להיות. אבל קרה איתו קצת משהו אחר.
שכוח היה נכנס הביתה, דופקת, בא, אופק בדלת. נו יא אפס, נו, מה משה אמר לך היום? אמר לה, למה מדברת ככה? אתה לא שווה כלום אתה. תראה, כל החוכמה שלך, ויש לך, ואתה מזרע יעקב אבינו, ואתה זה, אתה כלום. אתה שום דבר. אתה לא שווה כלום. אם אתה לא נהיה גדול הדור ומחליף אותו, אתה לא שווה שום דבר. אתה לא מבין את זה? אומר רבי ראשית רבה, תקשיבו טוב. אומר רבי ראשית רבה, דבר, דבר שצריך להתקומם ממנו. קורח יום אחד בא הביתה, מגולח. כולו שערות, גבות, כולו מגולח. הוא נכנס הביתה, אשתו צוחקת עליו. מה, למה אתה ככה? מי עשה לך קרחת? אמר לה משה. אז הוא אומר, לא איזה משה, משה רבנו, עשה לנו ככה. למה עשה לך קרחת? אמר שלווים זה גבורות, וצריך גבורות, זה שיער. למה אישה צריכה לחסות הראש? כי אישה זה גבורות, זה דין. והשערות זה דין, אז צריך לחסות את זה אחרי שהיא מתחתנת. אז הוא גילח לה את כל, אז הוא גילח לנו את כל הראש, הוא גילח לנו את כל השערות. רגע, רגע, אבל משה רבנו גם לוי. למה הוא לא גילח לעצמו את הראש? אתה רואה שהוא עבד עליך? אתה רואה שאתה כלום? אתה רואה שלא יצא ממך כלום? כמה פסוקים אחרי זה כתוב, ותפתח האדמה את פיה, ותבלע את כל העדה, ויפלו הם וכל אשר להם חיים שאולה. למה הוא נפל באדמה? מי הפילה אותו? אשתו. כי חוכמת נשים בנתה ביתה. מי זאת? אשתו של און בן פלט. גם במפלגה של קורח היה. רק שאשתו הייתה חכמה. היא הייתה אומרת לו, כפר עליך, בוא תיכנס. שמתי לך את הבגדים במקלחת. אתה רוצה לאכול? הושיבה אותו לאכול את און בן פלט, הרדימה אותו. ודקה לפני שקורח נופל באדמה, שנייה לפני זה, 4 דקות לפני. לפני שבאים לקחת את און בן פלט. מה היא עשתה? הרדימה אותו. היא ידעה שהוא הולך ליפול קורח. אבל מה היא עשתה? ובאיוולת בידיה תארסנה, זאת אשתו של קורח. אבל חוכמת נשים, זאת אשתו של און בן פלט. שני נשים יש פה. שני נשים. אחת ברום המעלה, ואחת הורידה את בעלה לתמיון. בגלל מה? הפה הזה. צריך לכבד את האישה? צריך לכבד את האישה. צריך להרים לאישה? צריך להרים לאישה. אבל מי אחראית בבית? אצל מי הכל עובר? האישה. אנשים הרבה לא יודעות את זה, אבל הגבר הוא כלי ביד היוצר. הוא ממש כמו פלסטלינה. אנשים לא יודעות את זה, לצערי הרב. כתוב, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. נכון? ויפח באפיו נשמת חיים. וכתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה מאיפה? מהצלע. ויבן השם אלוקים. מה זה ויבן? מלשון בינה. הגבר נברא מהקרקע, והאישה נבראה מאיפה? מהצלע, מקום יותר גבוה. מהבינה, מקום ענקי. אבל אישה מה היא? היא מהעצם, מה היא? קשה. והגבר מה הוא? מאיפה הוא בא? מהאדמה, מה הוא? רך. פלסטלינה. ובמקום שירוממו, שירימו, שיגידו, תדעו לכם, אני לא נוהג להגיד את זה אף פעם, אני גם חושב שאני, אולי אני גם אוריד את זה גם בעריכה, כן? אבל גבר הוא אריה. כל גבר בעולם הוא אריה. שני תכונות יש לאריה. שניים, הוא רוצה שימליכו אותו. ואם לא ממליכים אותו, יכולים לקרות גם שני דברים. או שהוא ילך למקום אחר שימליכו אותו, כי הוא צריך המלכה. או שהוא יהיה אריה בכוח. בביזיונות, בהשפלות, בכללות. למה? כי זה הגבר. גבר זה המלכה. גבר זה לא כלום, זה מילה אחת. או הבית עומד על הרגליים, או הבית נופל. איך אמר לי פה הסבא? אתה יודע, אשתי הייתה צדיקה הרב, היא נפטרה בראש השנה. אתם יודעים מה זה היום? הנשים המבוגרות של פעם, אתמול זכיתי לעשות דרשה, וסבתא שיושבת על ידי. היא אומרת לי שכל מה שאמרתי על כל נושא הזוגית ושלום בית, זה מה שהיה בינה לבין סבא. אין אווירה של לחץ. אין אווירה של וכל הזמן. אין את זה, אין. למה? נכון, האישה זה הדבר הכי גדול ביהדות, כמו שהתחלתי ואמרתי. בדיוק אותו דבר. אבל שתדעו לכם שכל היהדות הולכת אחרי הפה.
כי הפה הזה אפשר או לברך או לקלל, או להתפלל או לאחל רע, או לשמור או לזרוק, או לחבר או לחתוך. זה הפה הזה, וזה הדבר הכי מסוכן שיש, הכי מסוכן בעולם. כי אומר שלמה המלך, כל עמל האדם לפיו. מה זה כל האדם, כל עמל האדם לפיו? הוא אומר הגר"א, תדע לך שכל מה שעמלת כל החיים יכול ללכת לך מהפה הזה. הנחת שלוש זוגות תפילין, עשית סוכה בעידור, ראש השנה, סוכות, תפלת המנת, שבת, הכל. אבל כל הלשון הרע שלך, ושחתכת אנשים ודיברת וריחלת ו... אני קורא תהילים ביום שבת. אשרייך, כל הכבוד. אבל זה חשוב לשם שאתה לא דברי על חברה שלך, או על השכנה שלך, או על בדותה שלך, או על גיסתך, שאת רומסת והורסת. למה, למה? תראו, אמר רבי שמעון בזוהר הקדוש, ועל כולה מחל קודשה בריחו, ועל הכל מחל, על הכל מחל השם יתברך, חוץ מליש נבישה, חוץ מעל הלשון הרע. למה? כי בן אדם מדבר והוא חושב שמה הוא לא עושה? כלום. כלום. תדעו לכם, מי ששותק ולא מדבר, אומר רב חיים מוולוז'ין, זוכה לאור הגנוז. עכשיו בן אדם בא ואתה מת להגיד איזה מילה וביזו אותך בדואר ואתה לא מדבר. היה לפני שנה מעשה בערב יום כיפור, תקשיבו למעשה הזה. גבאי של הבית כנסת, מוכר את העליות, מוכר את הזה, מוכר את הזה. אז היה מישהו שכל שנה היו מכבדים אותו. שהוא עושה, אני לא זוכר את הסיפור הזה בדיוק, או פתיחת ההיכל, או נותנים לו את אחד הספרים. והוא שכח, הגבאי שכח. ולא, ולא נתן לו. לפני, דקה לפני שעושים כל נדרי וכונה מה וכונה, דקה לפני זה, הוא קם אליו. אתם יודעים, בבית כנסת של יום כיפור, לא רק האנשים הרגילים באים, באים גם כל האנשים שלא באו כל השנה. בנסת מלא מפה לפה בן פורת יוסף, בלי עין הרע. והוא ביזה אותו, קם והתחיל לקלל אותו ולהשפיל אותו. אמר לו, אתה לא מתבייש, אני 20 שנה בבית נסת הזה, ובחיים לא... מה זה הדבר הזה? והתחיל לבזות אותו ולהשפיל אותו. הרב של הבית נסת בא, תופס לו את היד לגבי, אמר לו, תשתוק, אל תענה לו. הוא לא אבל הרב, אמר לו, אל תענה לו. רינה לא מתחתנת, רינה לא מתחתנת, ולאה לא מתחתנות. זה הבנות שלו, עברו כבר את גיל 30. עכשיו תבקש מהשם ש... עכשיו תבקש מהשם, עכשיו! השמיים פתוחים! תבקש מהשם שהם יתחתנו עכשיו! תבקש מהשם! הוא ביקש. באותה שנה, שנה האחרונה, שניהם התארסו. מה אתם חושבים? לפעמים... לא מגיע לאדם איזה משהו, כי זה רחוק עוד בשמיים, איך נגיע לזה? ביזיון. השפלה. שתקת? עכשיו תבקש. אומר החפץ חיים דבר פלא גדול, עצום. אם היינו יודעים מתי הולך לבוא ביזיון, היינו צריכים ללכת למקווה, לטבול, לשים בגדי שבת, עכשיו תבזה אותי. עכשיו תגיד לי מה שאתה רוצה. עכשיו אני מוכן. אם היינו יודעים, אבל אנחנו לא יודעים. כותב רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן, ועיקר התשובה, תקשיבו טוב, שבת, מקווה, תפילין, רבנו תם, הכל. אבל מה עיקר התשובה? ישמע אדם בזיונו, ידום וישתוק. זה העיקר של התשובה. למה? כי בזה מתחפר לאדם הכי, הכי, הכי הרבה האבונות. למה? השפילו אותך? יופי, מה קרה עכשיו? הרגו אותך. הלבינו אותך. מתת? התחברך אבונות. מעלה הזאת של השתיקה. כמה צריך לשתוק? אני אומר את זה לעצמי, כן? לא תורים לדבר לכם. לעצמי אני אומר את זה. כמה אדם צריך לשתוק, לשתוק. ולפעמים להוריד, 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 להוריד. שאלת שאלה יפה מקודם. כן, אבל הוא עשה לי את זה. אני צריך ללכת לבקש ממנו סליחה? לא, אתה לא צריך לבקש ממנו סליחה, אבל אתה צריך ללכת אליו לעשות שלום. לא אמרנו סליחה. לא אמרו שתשפיל את עצמך, למרות שהקדוש ברוך הוא אוהב מי שמשפיל את עצמו. אבל נכון, אבל למה צריך לעשות שלום? לא בשבילו, בשבילך. למה צריך ללכת לפעמים? הקדוש ברוך הוא נקרא מלך עלוב חוץ מכבודו, ככה המלאכים קוראים לו.
תמיד משפילים אותו, מבזים, עוד לא עושים את מה שהוא אומר, דורכים, על השם יתברך, השם ירחם. והקדוש ברוך הוא אומר, מי זה, מי זה, מי זה הבן אדם הזה? מי זה הבן אדם הזה? כצאת השמש בגבורתו, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים. לא משיבים! שומעים שהם חרפים אותם, לא משיבים. תדעו לכם, היה אחד כזה בתורה. קראו לו דוד המלך. הוא עבר חיים, מי שחושב מה זה גיהנום, הוא לא יודע מה זה גיהנום. 28 שנה של גיהנום. הכי גדול שאתם יכולים לחשוב אי פעם. הילדים שלו נפטרים לו. השם ירחם איזה דברים הוא עבר. הבן שלו רודף אחריו, רוצה להרוג אותו, בסוף גם הבן שלו מת. אשתו מביאה ילד לעולם, נפל, אמנון אונס את תמר, זורקים אותו מהמלכות, מנדים אותו, כולם שונאים אותו, היועצים שלו, האנשים הכי קרובים אליו, בוגדים בו, חיים על האיסטר. ובמצב הזה שהוא ככה בשיא של השיא, שרוטפים אחריו, שהוא יוצא מהארמון, מי היה על ידו? אבישי בן צוריה, התחבו באיזה מקום. מי מגיע אליו? אומרת התורה, שמעי בן גרה. מי זה? זה הרב הגדול, ראש הסנהדרין, הענק שבענקים. מה עושה? זורק עליו אבנים. מקלל אותו, כתוב בגמרא, והוא קיללני קללה נמרצת. מה זה נמרצת? נואף, מואבי, רוצח, צורר, תועבה. אתה גם נואף, אתה גם מואבי, אתה גם רוצח, אתה גם תועבה, אתה הכל ביחד. מה דוד המלך עושה? מתחיל לבכות. בוכה. מה אבישי בן צוריה אומר לו? המלך, מי זה הכלב המת הזה? מי זה הכלב המת הזה? תן לי ורנה ואני אעיף לו את הראש. מי זה בכלל? אמר לו, שתוק. אל תעשה לו כלום. מי אמר לו לקלל אותי? קדוש ברוך הוא. מי אמר לו לברך אותי? קדוש ברוך הוא. מי אמר לו ככה להגיד לי? השם יתברך. יש ספר קדוש בישראל, קוראים לו שבט מוסר. רבי אליהו הכהן, ספר מדהים. הוא כותב שם בפרק חף. ושתדעו לכם, ככה הוא אומר, שברגע הזה שדוד המלך שתק ולא ענה, הוא נהיה רגל רביעית במרכבה, ליד אברהם, יצחק ויעקב ודוד. למה? שתק. אומר הקדוש ברוך הוא, כאלה אנשים אני צריך לידי. מה הוא מחזיק? את כיסא הכבוד. למה? בוא'נה, כתבתי ספר תהילים. כתבתי. אני, יש לי רוח הקודש הכי גדול בישראל. ליבי חלל בקרבי. אני זה... מה זה? כתוב. והשם עמו, גמרא בסנהדרין, הלכה כמותו בכל מקום, של דוד המלך. למה? ענב, שפט, עמך ישראל. לא בגלל זה הוא נכנס להיות רגל רביעי במרכבה. למה נהיה? תממת הלכות. אתם רוצים שיתכפרו לכם האבונות, תכף יום כיפור, תכף ראש השנה, תכף זה? מה הכי טוב בעולם? שקט. הוא רוצה להראות שהוא הכי טוב בעבודה. הוא רוצה להראות זה, אז מה הוא עושה? הוא דורך על חבר שלו. נותן מרפק לזה, נותן מרפק לאום, מדבר על הזה, מדבר על האום, מדבר על הזה. עכשיו אתה בא, אתה אומר לו, כפר עליך, זה לשון הרע. אז הוא, מי אתה אומר לך? מה זה לשון הרע? זה כלום. תדעו לכם שכותב הגאון מווילנה, שבן אדם יכול להתקלע, כך הוא כותב, בתוך כף הקלע, לא רוצה להגיד לכם מה זה, זה מפחיד, פחד אימים. זה יותר גרוע מגיהנום. זה לפני שנכנסים לגיהנום, עוברים בכף הקלע. השם ירחם. על מה? על זה שבן אדם כל היום היה עסוק עם הפה שלו ולועס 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 אנשים. רק לועס. אבל תהיה בשקט. ואם פתחת את הפה, תפתח אותו בחוכמה. ואם עשית כבר, אתה רוצה להגיד משהו, תחשוב, למה אני הולך להגיד את זה? כי תסתכלו באיזה מצב אנחנו נמצאים במדינה. תסתכלו באיזה חושך אנחנו נמצאים. בגלל שכל אחד חושב שהוא יכול להגיד מה שהוא רוצה על חבר שלו. ויורה, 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 ובמקלדת, והוא יורה, ובוואטסאפ, ויורה, ובהודעות, ויורה, ובלי הפסקה הוא יורה. בלי רחמים. למה? אין את המעלה הזאת של השמירה של הפה.
שכמה זה חשוב. תגידו לי, יש לי שאלה. האישה הזאת, עליה השלום שנפטרה, הסבתא, האימא, היא הייתה אחת ששומרת על הפה, או שהייתה מדברת? מה, מה היית עושה? רק מקרבת, רק מאחלת. הייתה שקטה? שקטה פחות, אבל... שקטה פחות, אבל... רק שלום היא הייתה עושה, האישה הזאת. אומרת התורה במסכת, אומרת הגמרא במסכת חולין, שהעולם הזה דומה לבניין גדול ומרשים לשם יתברך. אבל על מה הוא עומד? אומרת הגמרא, תולה ארץ על בלימה. הקדוש ברוך הוא תולה את העולם על בלימה. מה זה על בלימה? אמר רבי אלי, אין העולם מתקיים אלא בשביל שמי שבולם את עצמו בשעת מריבה. בולם ארץ על בלימה. עכשיו מתחיל ויכוח, מי שישתוק ראשון, הקדוש ברוך הוא נותן לו מתנה. עכשיו מתחיל יריות, מי שישתוק ראשון בבית, אני ממליץ לאישה ישר לשתוק. למה? כי היא יכולה להביא את הגבר, איך אמר לי איזה מישהו לפני כמה ימים, מה שאשתי יכולה לעשות לי, אף בן אדם לא יכול בעולם לעשות לי, לא המנהל שלי בעבודה, לא איפה שאתם רוצים. למה? הפה הזה יש לו כוח, תדעו לכם. כוח מאוד גדול. אשת חיל אמיתית, אז זאת הייתה הסבתא פה, האימא, שבזכות זה שבאנו היום לפה, שהשיעור הזה יעלה אותה מעלה מעלה במעלות הקדושה, וייתן לה נחת רוח, וייתן לה צורה בצרור החיים בעזרת השם. ושכל הלימוד שלמדנו פה היום זה יהיה לזכותה, ושבעזרת השם ביום הכיפורים הזה, גם בראש השנה עכשיו, שהשיעור הזה בעזרת השם אני מאמין שהוא יצא בעשרת ימי תשובה, כבר שאנשים יתחזקו ממנו לפני כיפור, שכמה דברים צריך להתחזק מהם, והדבר הראשון שיכול להרוס כל דבר בחיים, לא רק בית, כל דבר, זה הפה הזה. כי הפה הזה אתה יכול להיות בן אדם או שאוהב או ששונא, או שמחבק או ש... כמו שהיא אמרה לי, יורה, אני, מה אני אעשה רבנו? זו אני, אני, זו אני. אני לא אשתנה, את לא תשתנה, הקדוש ברוך הוא ישנה אותך. למה? כי לא אכפת לך מי עומד מולך. לא אכפת לאנשים לפעמים מי עומד מולם. הוא חייב להגיד את האמת שלו. למה? הוא איש של אמת. אני אגלה לכם סוד. אומרת הגמרא ששלושה, סליחה, כותב הפירקה רבי, פירקה דרבנו הקדוש. הוא כותב ששלושה אנשים נהנשו כי הם אמרו את האמת. איך יכול להיות דבר כזה? אני אומר את האמת, הוא נהנש על זה? כן. מי הם? הנחש הקדמוני, האדם הנחש הקדמוני, גואל האדום, דואג האדומי והמרגלים. המרגלים אמרו את האמת? ודאי שכן. אמרו שהארץ לא טובה, אמרו שהם ראו, זה היה האמת, זה מה שהראו להם. נהנשו. דואג האדומי, אמר את האמת, היה חותך אנשים, היה הרבה תורה בדור שלו. תקשיבו טוב, הוא היה תלמיד חכם עצום. אבל מה הוא היה? חותך. למה אין אותו מי עומד מולו? בואו נרחמים. רחמים אין לנו כבר. אין. זה מה שמאפיין את העם היהודי, זה רחמים. זה גישה טובה, זה נמיכות, זה שפלות, זה ענווה. זה לא כל דבר לבוא ולהגיד, לא כל דבר... תקשיבו טוב, אברהם אבינו בארבע מילים. במה אדע כי הראשונה. אומר הרבי מסלונים, זו הייתה הפעם היחידה של אברהם אבינו שהוא טעה מול הקדוש ברוך הוא. כל החיים הוא לא טעה, בארבע מילים אבל. איך אני יודע שמה שאמרת לי זה נכון? במה אדע כי הראשונה. 400 שנה עם ישראל ירד למצרים. היה אמור להיות 400 שנה. למה? על ארבע מילים. תראו מה זה הפה הזה. והיום אנחנו חיים בלאו. כל אחד אומר את מה שהוא רוצה. כמה אני אומר לכם ששווה היה מאוד... קודם כל, השתבח שמולד לצלם את השיעור הזה, להעלות אותו, שעוד אנשים יזכו, אני הראשון כמובן, להתחזק באהבת תורה, ביראת שמיים, והכי, הכי, הכי, הכי חשוב, זה שמירת הפה והלשון. החפץ חיים מוציא ספר במיוחד על זה. מה מותר להגיד, מה אסור, מה כן, מה לא, מה שמה, ואמא כבר אמרת, איך, מה עושים? למה? הדיבור הזה, זה יכול להיות פגם מאוד גדול, אבל זה להיות מעלה הכי גבוהה אצל השם. מי ששומר על הפה שלו, מי שעונה מתי שלא צריך, ומי שמדבר מתי שלא צריך, זה אצל הקדוש ברוך הוא במקום האחרון. אבל מי שמדבר מתי שצריך ומדבר מתי שלא צריך, הקדוש ברוך הוא מחבקו ואוהבו. וככה אני מצפה ממני להיות
להשתבח שמונה, שאני מקווה שהתחזקנו מהשיעור הזה, שהשיעור הזה יהיה גם לרפואת אלבי בן ויטל. הקדוש ברוך ישלח לו רפואה שלמה, בריאות איתנה, ויזכה אותו השם יתברך בעזרת השם לרפואת הנפש ורפואת הגוף במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, ושיהיה בעזרת השם פרי בטן לשחר בת רונית, מתוך אהבה תורה וצניעות איתנה, ושבת המלכה הקדוש ברוך הוא ישלח לה פרי בטן את דרך הקודש של בר קיימא במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. עכשיו אני אגיד את כל מה שאת רוצה. תעביר לו רשימה. אחרי שככה, אחרי שככה. כבוד הרב, לפני כן אני רוצה לעשות משהו. בבקשה. זה אחי הגדול וזאת היא אחותי הקטנה, ואני, לפני כולם, פגעתי באחותי, בין שביודעין ובין שלא ביודעין. ואני כאן רוצה לבקש סליחה ומחילה על כל מה שעשיתי. באמת מהלב. בזכות השלמה שעברה. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, ממש מרגש, ממש, ממש, ממש מרגש, כל הכבוד. זכינו לתראו מה זה, השתבח שמו לחיבוקים, בכי, נשיקות, תראו מה זה, שיעור תורה, השתבח שמו לעד, שאני חושב שהדבר הכי הכי נשגב אצל הקדוש ברוך הוא זה הרגעים האלה שהוא עכשיו מצלם אותם ואומר תראו מה זה, לכתוב אותם בספר זיכרון להשם יתברך, ואין דבר יותר גדול להשם, תביאו להם פה מים שהם לא יתחילו להתעלף לי פה, תראו איזה דבר, איזה דבר שהוא נשגב, נשגב אצל השם, ושנזכה להתחזק בדבר הזה, השתבח שמולד, אהבת שלום. תראו, אני באמת, אני כולי צמרמורת השתבח שמולד, שמתוך השיעור הזה ככה בעוז, עוז, עוז של, עוז של קדושה. כמה ואמרה, אני אבקש סליחה, מחילה, זה, תדעו לכם, זה מעלה שאני אשתבח שמולד, הקדוש ברוך הוא, ודאי ודאי, ישלח לך ברכה, הצלחה, נחת מהילדים, נחת מכל, מכל יצליחה לצליח במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, בין, בין לבית, בין לבית כנסת, בין לכל אירוע אחר, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, שוב אני אגיד, 052-977-1033. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי, שמעתם אותי, זה היה, זה היה הרגע בשבילי הכי מיוחד לפני ראש השנה, אני חושב, שבשיעור שלי, השתבח שם הולד, שיעור של השם יתברך, זכינו לעשות בו שלום והשתבח שם הולד, שזו הייתה המטרה. כל מסך זיווגים הגונים בעזרת השם, ניתן להם הקדוש ברוך הוא שמחה, אהבה תורה ויראת שמיים תורה, ויזכה אותנו השם יתברך לחתימה טובה, לשנה טובה, לצאת זכאים בדין, ויתן לנו השם יתברך. אם היה לי פה עוד מצלמה הייתם רואים על מה שהולך פה. זוגיות טובה ל? בר ברוך וגיל אסתר. הקדוש ברוך הוא יעלה את הזוגיות שלהם מעלה מעלה, ייתן להם שלום בית אמיתי, מתוך אהבה ויראת שמיים, שיהיה פרי בטן במהרה בימינו, ותזכו לקנות בית במהרה בימינו, אמן. יזכה אותם השם יתברך לכל המעלות הכי גדולות שבתורה. אני אומר לכם, אני אומר לכם, סליחה רגע, משהו אחרון לסיום, שלא יצטרך פה לברך אף אחד. מה שהיה פה היום, כל הבית הזה יתברך באופן אוטומטי. השם יתברך ייתן לכם כאילו לכם הטוב וכל עצמנו עליהם, וישלח רפואה שלמה לסבא, לאבא, וברכה והצלחה, ותודה רבה לכם שהבאת כזה צאצאים. אליהו בן ג'ויה. הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, ויזכה אותו לראות בכל השמחות של כל צאצאיו, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. אם גדל